מה קורה חבר'ה? בשיעור הזה אנחנו נלמד עם המדידות שעשינו בשיעור הקודם, איך אני יודע לאיזה צורת פנים אני נופל. אוקיי? הבנו? איזה צורת פנים אני נופל. אז אלו הם צורות הפנים. עגול, מרובע, משולש, יהלום, אובל, לב ומלבן. זה 7 צורות הפנים שקיימות. יש לך עכשיו משולש הפוך וכל מיני דברים שטויות כאלו, אבל זה הכללים וזה העיקריים שיש. עכשיו, עם כל המדידות שכתבתם על הדף, אני רוצה שהדף שלכם יהיה לידכם כשאתם עוברים את השיעור הזה. נתחיל עם צורת פנים יהלום. החלק הכי ארוך יהיה האורך של הפנים, אחר כך עצמות הלחיים, ואחר כך המצח. והכי קצר יהיה הלסת. אז זוכרים שאנחנו עשינו את המדידות, וכל אחד כתבנו את כמות הסנטימטר או אינץ' של האורך של כל דבר? אז כאן אנחנו נראה איזה צורת פנים אתה נופל. אז אם החלק הכי ארוך בפנים שלך זה האורך של הפנים, ואחר כך עצמות הלחיים, ואחר כך המצח, והכי קצר יהיה הלסת, אתה נופל לצורת פנים יהלום. הבנו? זה לא כזה מסובך. אני עכשיו הולך לעבור על כל צורות הפנים עם הנושא הזה. צורת פנים משולש. בצורת פנים משולש הלסת הכי ארוכה, והיא יותר גדולה מעצמות הלחיים, ועצמות הלחיים יותר גדולים מהמצח. חסר פה ג' ועצמות הלחיים יותר גדולים מהמצח. אז אפשר אפילו להסתכל פה על תמונות של סלבים שהראיתי פה שהם נמצאים בצורת פנים הזאת. אם אפשר לראות שהלסת פה באמת לוקחת את רוב הפנים, כשלוקחים את זה ולוקחים את זה, זוכר אמרנו שמודדים ואז מכפילים, אז תמדדו את צד אחד ואז תכפילו את זה לצד השני, זה יותר ארוך, יותר גדול מכל זה, וזה יותר גדול מזה. הבנו? עצמות הלחיים מתחיל פה, זה יכול להיות ממש יותר גדול בסנטימטר או 2 או 3, זה לא חייב להיות במלא, הכוונה זה הדרך. עכשיו, אני רוצה רק להבהיר משהו פה בחלק הזה של הסרטון. לא תמיד אתה תיפול רק לצורת פנים אחת. אתה תוכל ליפול לתוך 1 או אפילו עד ל3 צורות פנים, פחות או יותר. יהיה את הצורת פנים שאתה הכי נופל עבורו, זאת אומרת אתה הכי צורת פנים משולש, אבל אתה גם קצת צורת פנים יהלום וקצת מרובע, אוקיי. אבל יש לך את העיקרי. עם זה אנחנו נוכל לדעת דברים כמו איזה משקפיים לבחור לעצמך, איזה תספורת לבחור לעצמך, איזה זקן לבחור לעצמך, אם כבר זקן, דברים כאלו. נתקדם. צורת פנים לב. המצח יותר ארוך מעצמות הלחיים, והלסת, והסנטר בכללי יוצא קצת יותר. עכשיו, עזבו את הנקודה האחרונה פה, החלק הכי חשוב פה זה הראשון. אז המצח, זכרנו, נראה לי שאתם יודעים כבר מה זה המצח, יותר ארוך מעצמות הלחיים, אפשר לראות פה שעצמות הלחיים יותר צמודות קצת, וגם, זה לא חייב להיות עצמות הלחיים יותר גדולות, פשוט המצח יותר גדול מעצמות הלחיים וגם מהלסת. הבנו? אוקיי. עגול, צורת פנים עגול. עצמות הלחיים בערך באותה מידה כמו האורך של הפנים. לא חייב להיות מדויק, אבל אם תסתכלו על הפנים שלה, האורך כמעט כמו הרוחב, שזה עצמות הלחיים. כמעט אותו אורך בעיקרון, במספרים. זה לא חייב להיות בדיוק, אבל הם שניהם הכי ארוכים בפנים. והם קצת יותר גדולים מהלסת והמצח. ושני אלו קצת יותר גדולים מהלסת והמצח. הבנו? פשוט. עכשיו יש כלל חשוב פה בצורת פנים עגול. אם אתה נופל פה בצורה הזאת, חשוב לדעת. יתר שומן לא אומר שיש לכם פנים עגולות. לא יודע אם אתם רואים פה את מה שכתוב פה, אבל יתר שומן לא אומר שיש לכם פנים עגולות. כוונתי הוא שאם אתה עכשיו יותר שמן, אתה מוסיף שומן גם כן בפנים בעיקרון. לפעמים זה נותן לך קצת יותר פנים עגולים. אבל אם תוריד את המשקל, אתה פתאום תראה, רגע, אני אוכל צורת פנים מרובע. אתה מבין? אם אתה עכשיו יותר שמן ויש לך צורת פנים עגולות, זה לא בדיוק אומר שיש לך באמת צורת פנים עגולות. אוקיי, אובל, צורת פנים אובל. אורך הפנים יותר ארוכות מעצמות הלחיים. זאת אומרת, דיברנו על אורך הפנים יותר ארוכות מעצמות הלחיים, והמצח יותר גדול מהלסת. המצח יותר גדול מהלסת.
הבנו? והלסת יותר עגול. לפעמים תראה שהלסת יותר עגול. לא תמיד, לפעמים אנשים קצת יותר שומניים גם כן יש להם צורת פנים אובל, לא תמיד, אבל בעיקרון זה לא חד, הקו לסת פה לא כזה חד. נתקדם. צורת פנים מרובע. כל המידות דומות. הבנתם? כל המידות דומות. ממש ככה. תראו פה שבערך כל המידות דומות. הכוונה היא שהמספרים כמעט באותו מספרים, זאת אומרת שני אלו, בעיקרון כמעט כולם נופלים באותו אורך. זה ממש מרובע. עכשיו אם זה בדיוק באותו אורך, אז בדיוק זה ממש, זה כאילו בול מרובע, אבל ברור שאין אחד מכם כנראה פרצוף בדיוק בול מרובע, אבל הכוונה מידות דומות. כל אחד באזור הסנטימטר או 2 או 3 או 4 בסביבה הזאת, זאת אומרת שזה כבר לא אחד דרמטי יותר גדול מהשני או אחד פחות, זה באמת בכמה סנטימטר אותו אורך. ואתה תראה גם כן שהשינוי היחיד הוא שהלסת יותר חד. אתה תשים לב, אנשים עם פנים מרובעים, פרצוף מרובע, יש להם קו לסת יותר חד. אני אישית חלק מרובע וחלק משולש. אוקיי? אני נופל לשניהם. אומרים שאני גם נופל לצורך יהלום, אבל פחות, בגלל שהחלק של הראש שלי לא נהיה יותר ארוך, לא יותר גדול פה, אבל לא משנה, הלסת שלי בעיקרון לוקח את הכל. פה הלסת באמת הכי קצר, אבל ככה זה בשבילי. הבנתם בעיקרון את הגדלים האלו, את הזה. עכשיו יש לך את צורת פנים מלבן. הצורת פנים האחרון שיש לנו. מלבן, הלסת, עצמות הלחיים והמצח באותה מידה בערך, אבל האורך של הפנים הכי ארוך מכולם. אז אורך הפנים לוקח את הכל. אבל עצמות הלחיים, הלסת והמצח באותה מידה בערך. הבנו? לזה סיימנו את השיעור.